ונראו תזכור קשקוש בלבוש. פם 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 פם. מה זה? ספר לנו. קבלנו את הפרטים. אני נכנס את השם האמיתי שלי. נכנס את השם האמיתי. זה השם. מה קשור בבלון? עכשיו אני אעשה בלי השם משפחה. עכשיו אני כותב בלי השם משפחה. בינתיים בו. עכשיו אני אעשה את השם של חבר שלי. החבר הכי טוב שלי. זה השם שלו. בוא נקרם בלבו. מה קשור? גרוע בטירוף.